אני רוצה שתחשבו על זה. כמה פעמים התחלתן משהו בהתלהבות מאוד מאוד גדולה, ואחרי כמה ימים, שבועות, חודשים, מצאתן את עצמכן חוזרות להרגלים הישנים. כמה פעמים אמרתן לעצמכן, זהו, מהיום אני מתחילה דיאטה. מהיום אני יוצאת להליכה של שעה בכל יום. מהיום אני שותה מספיק מים. והרגשתם שכמה שהתחייבתן בינכן לבין עצמכן, במבחן התוצאה ולאורך זמן, הדבר הזה לא החזיק מים. היום אנחנו עומדות לדבר על הכוח החזק ביותר שמניע אותנו. זה כוח שהוא הרבה יותר חזק מכוח רצון, הרבה יותר חזק מההרגלים שלנו, ואפילו יותר חזק מהמוטיבציה הגדולה. אני רוצה לומר שכשאני גיליתי את הכוח הזה הפך להיות כוח על מרכזי, שהניע אותי מהמקום המאוד מצומצם שלי, אל עבר מטרה גדולה וענקית שפשוט עובדת. היום אנחנו צוללות אל הפרק של מה הסוד שהופך שינוי זמני לשינוי אמיתי ועמוק. אנחנו נלמד איך הלמה שלנו תופס משמעות ובעצם לוקח את המושכות והופך את הדברים להרבה יותר פשוטים, נגישים ואפשריים בכל צעד וצעד שאנחנו הולכות, ובמיוחד בדרך שאנחנו רוצות להשריש כדרך חיים. אנחנו נדבר היום את הלמה שלנו דרך מחקרים פורצי דרך, דרך סיפורים מעוררי השראה, וכמובן איך לא, דרך כלים פרקטיים. נלמד איך למצוא את הלמה האמיתי שלנו, את הכוח שיכול להפוך כל מטרה למציאות בר קיימה ואפשרית. פתיח ומתחילות. ברוכים הבאים לפודקאסט סודות האנשים הבריאים בעולם, פודקאסט על תזונה, תודעה ובריאות אופטימלית. אני ליב עזריה, וכהאקרית של בריאות אני חוקרת את האנשים הבריאים בעולם, את מצטייני הבריאות שמאריכים חיים באנרגיה גבוהה ובתפקוד אופטימלי עד יומם האחרון. את מסע המחקר שלי אני מפגישה עם מדע אריכות החיים המיטבית, ובכל פרק אביא את העקרונות לפיצוח קוד ההפעלה של הגוף בצורה פרקטית ופשוטה, כדי שגם אתם תוכלו לקחת את הגוף שלכם לרמה הבאה. סודות האנשים הבריאים בעולם מתחילים עכשיו. את הפרק אני רוצה להתחיל סיפור מהאי אוקינאווה שביפן. באי אוקינאווה שביפן הייתה יפנית שקראו לה קמדה, בת 100. שאלו אותה, תגידי, מה הסוד שלך לאריכות ימים ובריאות כזאת מטורפת בגיל שלך? אז היא ענתה, פעם הייתי יפה מאוד. היה לי שיער שירד עד המותניים. לקח לי הרבה זמן להבין שהיופי הוא בכלל בפנים. הוא נובע מצמצום הדאגות לבעיות של עצמי, ועל ידי דאגה לאחרים. אמנדה היא הגורו של הכפר. היא קמה כל בוקר מתוך אמונה שהתפקיד שלה הוא לשמור על כל התושבים בכפר. ולכן היא הולכת בכל יום מחדש, קיץ, חורף, סתיו, אביב, ליער, ומתפללת לשלום תושבי הכפר. אפילו בגיל 100 היא מתייחסת לתפקיד הזה ברצינות רבה. בעצם מה שהיא אומרת, הבריאות שלי היא בעצם האחריות שיש לי בעולם עבור אחרים. זה כבר לא קשור אליי, זה כמה אחריות יש לי על הכתפיים עבור אנשים אחרים, וזה מה שמשאיר אותי בכל יום בחיוניות ובאנרגיה. ואם נחשוב על זה רגע, הרצון הפרטי של כל אחת מאיתנו זה להיות בריאות, לא להיות חולות, להרגיש טוב, להיראות טוב. אבל כשאנחנו רגע עוצרות ושואלות את עצמנו, מה הסיבה שאני באמת רוצה להרגיש ככה? למה חשוב לי להיראות טוב, להרגיש טוב? מה יש שם מעבר למקום הפרטי שלי? והאם
יש לי למה מספיק חזק כדי לקיים את הדבר הזה, כדי שהוא יחזיק מעמד. אחד האנשים הבולטים בתחום הלמה הוא סיימון סינק. סינק בעצם מדבר על זה שאנשים לא קונים מאיתנו את מה שאנחנו עושים, הם קונים את הלמה, למה אנחנו עושים את זה. אבל הרעיון הזה הוא הרבה מעבר לעסקים. כשאנחנו מחברות את הבריאות שלנו ללמה שלנו, למטרה גדולה יותר, משהו מדהים קורה. אנחנו בעצם מוצאות מוטיבציה חזקה יותר. אנחנו הופכות להיות קוהרנטיות יותר, ברורות יותר. יש לנו כוח התמדה, שזה בעצם הכוח שנדרש לכולנו כדי להתמיד בבריאות שלנו, ובעצם הבריאות שלנו הופכת להיות חלק אינטגרלי מהחיים שלנו, כשיש לי למה חזק. כי בעצם כשיש לנו למה חזק, למה אני עושה את מה שאני עושה, אני מתחילה לדבר מהלב ולא מהראש. כשאני עובדת מהראש, אני אומרת, אוקיי, שמנתי, אני אקח תפריט דיאטטי, אני אתחיל אותו, אני ארזה, וזהו, הכל מאוד טכני, תבניתי, ואז הסיכוי שאני אחזור למשקל ההתחלתי יהיה גבוה. כשיש לי למה מספיק חזק, כשאני מספרת ללב שלי, למה אני עושה את זה? למה אני קמה בכל בוקר מחדש ובוחרת לדאוג לעצמי? אני מתחילה להאמין בדבר הזה, אני מתחילה לדבר אל הלב שלי, הלב שלי מאמין, המוח הולך יחד איתו, וזה כמו להדליק נר ולתת לאור שלו להאיר את הדרך. מרטין לותר קינג לא אמר יש לי תוכנית, הוא אמר יש לי חלום. הוא התחיל מהלמה, מהחזון שלו לעולם טוב יותר, ורק אז דיבר על איך להגיע לשם. וככה אנחנו רוצות לדבר עם הלב שלנו. אנחנו רוצות קודם כל להתחיל עם הלמה שלנו. למה אנחנו עושות את מה שאנחנו עושות. וכשאנחנו הופכות להיות בהירות יותר לעצמנו, יש לנו בעצם את האפשרות לעבור, כמו שאמרתי בהתחלה, מהסלף סרוויס, מהמקום העצמי שלי, לסרוויס to all. כי בעצם כשאנחנו מבינות שהבריאות שלנו משפיעה הרבה מעבר לגוף הפרטי שלנו, משהו משתנה. במקום לומר, אני חייבת לעשות דיאטה, אני רוצה להיות במיטבי, בסופר חיוניות, כדי לתרום. במקום לומר, אני חייבת ללכת לעשות ספורט, אני אומרת, אני בונה את הכוח שלי כדי להשפיע טוב יותר בעולם. פתאום המקום המצומצם שלי הופך להיות נחלת הכלל. וכשאני מבינה את החוקים של היקום, ואני מבינה את המקום הזה שהגעתי לכאן, לא עבור המקום המצומצם שלי, אלא עבור השירות שלי, השליחות שלי, כדי לעבור שיעורי חיים, כדי לעשות את זה יחד. וכשאני במיטבי, אני יכולה באור הרבה יותר גדול, להיות בתדר השפעה הרבה יותר גדול. וכל מה שאני אעשה בעולם, יהיה גדול יותר. אני אראה איך שכשאני מרגישה טוב באור של עצמי, הדבר הזה הופך להיות כמו אדוות, כמו אבן שאני זורקת לנהר, ויוצרת הרבה מאוד אדוות. כי ברגע שלי טוב עם עצמי, העולם רואה את זה ונהנה מזה. כשלי נעים לי בגוף של עצמי, כשטוב לי, כשאני מרגישה חיונית, כשהכוח שלי במיטבו, אני אימא יותר טובה, אני בת זוג טובה יותר, אני חברה טובה יותר. יש לי אפשרות להשפיע בצורה רחבה יותר. אני בתדר אהבה, ואני מהדהדת את זה החוצה, והאהבה הזאת חוזרת אליי בחזרה, ופתאום הצמצום הזה הופך להיות משהו רחב הרבה יותר. ואם כל הדבר הזה לא היה מספיק עמוק, אז אני רוצה גם לקחת אתכן לפיזיקה הקוונטית, שבעצם יש לנו הרבה מה ללמוד ממנה.
על הלמה שלנו. בעצם ברמה הקוונטית אנחנו יודעים שחלקיקים שהיו פעם מחוברים, נשארים מקושרים, גם כשהם נפרדים פיזית. המדענים קוראים לזה שזירה קוונטית. ובעצם אם אנחנו עוברות למוח האנושי, חוקרים גילו מערכת מדהימה שנקראת נוירוני מראה. כשאנחנו רואים מישהו אחר עושה פעולה מסוימת, או אפילו מרגיש רגש מסוים, אותם אזורים במוח שלנו מופעלים כאילו אנחנו חווינו את זה בעצמנו. זה לא סתם אמפתיה, זה בעצם מערכת ביולוגית מובנית שמחברת אותנו זה לזה. אז מה זה בעצם אומר לגבי הבריאות שלנו ולגבי הלמה שלנו? כשאנחנו מבינות שכל פעולה שלנו משפיעה הרבה מעבר לגוף הפרטי שלנו, המשמעות של להיות בריאה מקבלת עומק חדש לגמרי. כשאני בוחרת לשמור על הבריאות שלי, אני בעצם משפיעה על המערכות הביולוגיות של האנשים סביבי, של המשפחה שלי, של החברים שלי, במעגלים הקרובים שלי, ואלו שהם יותר רחוקים. אני בעצם חלק ממארג אנושי רחב, שכולו מושפע מהבחירות שלי. זה מטורף, מה שאני אומרת כאן. וכל אחת מכן יכולה לראות את זה, את המודלינג שאנחנו עושים ועושות בבית שלנו. אני ממש יכולה לראות איך הבנות שלי מחכות אותי. והן לומדות את זה בלמידה אגבית, למידה לא כזאת של עשה ואל תעשה, אלא מספיק לראות אותי, יושבת, אוכלת, דואגת לעצמי, מתאמנת, והדבר הזה עובר הלאה, וזה עובר הלאה לאט, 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 ופתאום הרצון החופשי שלהן זה להיות כזה. ולכן, כשאנחנו מדברות גם ברמה הקוונטית, גם ברמת הנוירוני מראה, יש לי אחריות לאיך שאני מרגישה, ואחריות לאיך שאני מתנהגת עבור הסובבים אותי. אז אם זה לא למה מספיק חזק, אז אני לא יודעת איזה למה יותר חזק מזה. שבעצם האופן שבו אני נוהגת ומתנהגת כלפי הגוף שלי, זה המראה הכי טובה עבור הילדים, הילדות, בן הזוג, בת הזוג, הסביבה, החברה, כל מי שפוגש אותי. כשאנחנו צוללות אל תוך המדע מאחורי ההשפעה ההדדית, אנחנו חייבות להכיר את המחקר, אולי אחד המחקרים המדהימים בהיסטוריה של הרפואה, שנקרא מחקר פרמינגהם, מחקר שנעשה ופרוס על פני עשרות שנים, ובעצם החוקרים גילו משהו מדהים. הם ראו שכשאדם אחד משנה את ההרגלים שלו לטובה, החברים שלו מושפעים ב-57% מזה. החברים של החברים שלו מושפעים ב-20% מזה. ואפילו החברים של החברים של החברים ב-10% מזה. בעצם, תחשבו על זה. נניח שאני עכשיו יוצאת להליכת בוקר כל בוקר, כן? ואני מעלה את זה נגיד לסטורי באינסטגרם, פעם אחרי פעם אחרי פעם, ומדברת תוך כדי. הסיכוי שמישהו ייקח את זה ואני אניע אותו לפעולה הוא גבוה. מספיק שאני אקח איתי חברה טובה ואני אגיד לה בואי נלך להליכה טובה חצי שעה ואנחנו ככה הולכות ומתמידות בזה שבוע, שבועיים ואותה חברה מספרת לחברה אחרת וגם היא בעיר שלה לוקחת חברה אחרת ומצטרפת לשם ובעצם אנחנו פתאום העדבות שלנו, של ההשפעה, הופכות להיות כאלו מטורפות, ואנחנו אפילו לא יודעות. כל מה שרצינו זה לצאת להליכה, ולא חשבנו רק על עצמנו, אמרנו בואו ניקח איתי איזה חברה, בואו נשים את זה רגע בסטורי, אולי מישהו אחד אי שם בלפלנד ירצה, יקבל השראה, וזה יהיה לו דרייבר לקום ולעשות. ההדהוד הזה בעולם, הרבה פעמים אנחנו לא יודעות מאיפה הוא מגיע. אין דבר שאני אוהבת יותר מזה שאני מטיילת ברחבי העיר שלי, או במקומות אחרים. ופשוט ניגשים אליי נשים, גברים, ומספרים לי,
שהפרק הזה שינה אותם, וזאתי נמצאת בתוכנית שלי בסייקל, וזאתי שמעה את אחד הפרקים ופנתה למומחה שעירכתי. ופתאום ההדהוד הזה הופך להיות גדול יותר, ודרך אגב, זה הדרייבר הכי חזק שלי, להמשיך ולהקליט פרקים, שאני מבינה שבעצם אני כאן לבד עם הרמקול. אבל בעצם הדבר הזה יגיע לאלפי אוזניים, ובעצם כנראה שחלקם יעבירו את זה הלאה, חלקם ייקחו מזה משהו קטן, ובעצם ההדהוד הולך וגדל, הולך וגדל, וכמובן זה מגיע גם בהיבט השני, השלילי שלי, ולכן חשוב לי מאוד שההשפעה שלי תהיה השפעה חיובית, שכל מה שאני עושה, שכל התנהגות שאני בוחרת לעשות, אני אזכור למה אני עושה את זה. וכשאני זוכרת למה אני עושה את זה, הסיבה שלי לקום בכל בוקר מחדש, ולעשות את זה שוב ושוב ושוב, הופכת להיות גדולה יותר. אוקיי, ליב, הבנתי שהלמה זה הדבר החשוב ביותר, המשמעות הגדולה יותר, מצמצום הדאגות לעצמי היא החשובה ביותר, והיא זאת שתאפשר לי בריאות אופטימלית. אבל איך לעזאזל אני מוצאת את הלמה הזה. אז אני רוצה כאן ככה לשתף אתכם בכמה כלים פרקטיים שעזרו לי ולאלפי נשים שאני מלווה לאורך השנים למצוא את המניע העמוק ביותר שלהם. הכלי הראשון נקרא תרגיל 5 הלמה. זה נשמע פשוט, אבל זה עובד בצורה מדהימה. ואני אולי אתן ככה דוגמה מאישה שפגשתי. קוראים לה מיכל, ומיכל אומרת לי, ליב, אני רוצה להיות בריאה. אז אני שואלת אותה, למה? למה את רוצה להיות בריאה? אז מיכל עונה לי, אני רוצה יותר אנרגיה. ואני שואלת, ולמה את רוצה יותר אנרגיה? ומיכל אומרת, כי אני רוצה להיות יותר נוכחת עם הילדים שלי, כשאני אחר הצהריים מגיעה, תמיד אני זכותה ואין לי סבלנות אליהם. אז אני שואלת אותה, ולמה זה חשוב לך? אז היא אומרת, כי אני רוצה להראות להם דוגמה אישית של אישה חזקה. אז אני שואלת, ולמה זה משמעותי בשבילך? אז מיכל אומרת, כי אני מאמינה שככה אני יכולה לגדל דור חדש של ילדים שמאמינים בעצמם ובכוח שלהם להשפיע. בום! יש לי למה חזק. כשאני מתחילה לקחת את הרעיון הראשוני שלי ונכנסת איתו פנימה, אני מגלה שהלמה שלי הוא הרבה יותר גדול מהמקום השטחי שבסופו של דבר, שבתחילתו של דבר ביקשתי לעצמי. ואותו הדבר גם עם המקום הזה של אני רוצה לרדת 10 קילו. למה? כי אני רוצה להרגיש טוב. למה? כי אני רוצה להיראות טוב. למה? כי אני רוצה שאני אקום בבוקר ויהיה לי כוח ותשוקה לעשות את הדברים שלי. למה? כי אני יודעת שכשאני מרגישה טוב בגוף שלי, אני יכולה לטרוף את העולם. בום! למה חזק. כשאני מתחילה לעבוד עם הלמה, כשאני מתרגלת את הלמה, אני יכולה פתאום לראות את המפתח הזה לחזון גדול יותר ומשמעותי יותר מהרצון הפרטי הראשוני שלי. ואיך אנחנו יודעים ויודעות שמצאנו את הלמה שלנו? כשאנחנו מוצאות את הלמה האמיתי, אנחנו מרגישות את ההתרגשות בגוף שלנו. זה מרגיש לנו אמיתי ואותנטי. זה הופך להיות גדול מאיתנו, אבל לא מפחיד מדי. זה בעצם נותן משמעות לפעולות היומיומיות שלנו. ובעצם כשאני מוצאת את הלמה, הוא הופך להיות הלמה שלי, האישי והייחודי לי. אני ממליצה לכתוב אותו. לרוב הלמה מחבר בין החוויות האישיות שלנו, לכישרונות שלנו, לצורך שאנחנו רואות בעולם, ובעצם זה הופך להיות משהו שמרגש אותנו. אם אני קמה כל יום כדי לדאוג לעצמי, כי אני רוצה לצעוק את השליחות שלי, כי אני רוצה להיות אימא שמעבירה
את המורשת שלי, כי אני רוצה להיות בהשפעה גדולה יותר. ההתרגשות הזאת היא התרגשות שהיא גדולה יותר מכל דיאטה שאני ארצה לעשות, או שאני אקום כי יש לי אימון. אני מתאמנת כי אני רוצה להיות חזקה, עם מלאת כוח, אני רוצה עוד לעבוד שנים רבות בדברים שאני אוהבת, אני רוצה לעסוק בדברים שאני אוהבת, אני רוצה מחשבה בהירה יותר כדי לעשות משהו גדול יותר. ותחשבו כמה הלמה משרת אותנו. הוא משרת אותנו, כמובן משרת גם אחרים, הוא נותן משמעות לפעולות היומיומיות שהן לפעמים סזיפיות. וכשיש לנו משמעות שהיא עמוקה יותר, המוח שלנו מתחיל לשחרר כמות גדולה יותר של נוירוטרנסמיטורים, של הורמונים שמיטיבים איתנו. הוא מתחיל לשחרר את הורמון המוטיבציה והתגמול, הדופמין, הוא משחרר יותר סרטונין, שזה הורמון האושר והסיפוק, יותר אנדרופינים, שעוזרים לנו להתמודד עם אתגרים. ובעצם אנחנו יודעים שכשאנחנו פועלים ממקום של משמעות, הפעילות במרכזי התגמול במוח שלנו גבוהה יותר מאשר אנחנו פועלים רק מתוך הרגל או חובה לעשות את זה. אז אתן מבינות את זה? כשיש לנו משמעות ברורה, קל לנו יותר לקבל החלטות, יש לנו איזה מצפן פנימי שמכוון אותנו. אנחנו פחות מתפתים לפתרונות קסם, ומסתכלות על הדרך בהרבה ענווה ובערגה ובתשוקה. וזה המקום שבו אנחנו נרגיש יותר מסופקות, יותר שמחות, נחיה יותר שנים. ובעצם ההשפעה היא השפעה מערכתית. דרך אגב, כשאנחנו מתחזקות, כשאנחנו פועלות מתוך משמעות, אנחנו בעצם מחזקות את המערכת החיסונית שלנו, רמות הדלקת בגוף שלנו יורדות, יש לנו יותר אנרגיה ליצור ולייצר ולהיות משפיעות בעולם, ואנחנו הופכות הרגלים לאורח חיים. אנחנו מחברות בין הפעולות היומיומיות לחזון גדול יותר. אנחנו יוצרות שינוי שנשאר לאורך זמן. הפרק הזה, זה פרק שנכנס לבפנוכו. לא מספיק לנו ככל שאנחנו מתבגרות ומתפתחות בעולם, למצוא רק את מעל פני השטח, רק את קצה הקרחון. הרבה פעמים חשוב שנדע מה יושב מתחת. זה מאפשר לנו נתיב חדש להתפתחות, לגדילה, לצמיחה. אז אני מקווה שהפרק הזה היה משמעותי עבורכן, ותיקחו אותו ותיישמו אותו בחיים שלכן. אני אשמח שתשתפו אותי. מה לקחתם ממנו, איך אתם עומדות ליישם אותו, ובכלל לשתף אותי מה הלמה הכי חזק שלכן. ומי מכן שמחפשת את הדרך לרפא את מערכת היחסים שלה עם האכילה, לשחרר משקל, ליצור הרמוניה בין כל החלקים שבתוכה, דרך תוכנית ממוקדת מהפכנית לנשים, שעוסקת ברבדים הפיזיולוגיים, הורמונליים, התנהגותיים, מנטליים ורגשיים, וביחד יוצרת הרמוניה שלמה כדי שנוכל לשנות לטובה את מערכת היחסים שלנו עם ההזנה שלנו. אני מזמינה אתכן לסייקל. התוכנית הבאה נפתחת בינואר. אני שמה לכם כאן למטה לינק, ואתן תוכלנה להצטרף לשידור חשיפה של איך נראה הסייקל מבפנים. עד שנתראה בפרק הבא, אני מאחלת לכן האזנה מיטיבה, בשורות טובות, ריפוי טוב, מציאת הלמה והמשמעות של כל אחת כאן. להתראות.